הפרזיטים. הכוונה לבחורי הישיבות, היה בלגן גדול בארץ, עשו אותם פליליים. מי שלא ילך הצבא, יעזוב את ספסל הלימודים, וילך הצבא, הוא פלילי. על זה באתי לדבר. זה לא עוד מאורע פוליטי, חברים. זה איזושהי נקודת מפנה. יש כאן נקודה עקרונית בהיסטוריה של עם ישראל. אני לא דרמטי ולא אומר דברים גדולים. יש כאן איזושהי נקודה שחשוב מאוד לברר אותה, כדי שכל אחד מאיתנו ידע איפה הוא נמצא ביחס למושג הזה שנקרא תורת ישראל ולומדיה. זה לא עוד מושג, זה לא תחום נוסף בעוד תחומים. יש כאן סגוליות, דבר סגולי, מיוחד מאוד. והבחירה שלנו בנקודת המקום שבו אנחנו נמצאים לגבי הנושא הזה של תורת ישראל ולומדיה היא, שוב, בלי להיות דרמטי, היא קריטית לכל אחד מאיתנו ולכלל ישראל. אולי נתחיל בכמה דברים יסודיים שאנחנו כבר לא זוכרים אותם, כי זה היה צריך את הנושא המרכזי בחיינו. את זה צריך ללמד בתי ספר, בגנים, בתי ספר יסודיים, בתיכונים, בצבא, בכל מקום. מי אנחנו? יש לנו פה מלחמה היום נגד כמיליארד 200 מיליון אנשים שרוצים לעקור אותנו מפה, אומרים שאנחנו כאן נטע זר, כבשנו להם את הארץ. מה אנחנו עושים פה? מי אנחנו? אלה שאלות יסודיות. נשפך פה דם על העניין הזה. גם דמנו, גם דם של אנשים מאומות אחרות. נלחמים, יורים אחד בשני. מה הסיפור? זה יסודי או לא? סליחה, אני לא שומע. תודה. זה יסודי. העם הזה, שנקרא עם ישראל, איפה הוא נולד, איפה הוא נוצר? כל העמים יש להם היסטוריה. מתי נוצרנו? מתי נהיינו לעם? אומר הרב סעדיה גאון. אין עם ישראל עם אלא בתורתו. בתורתו. אני מזכיר קצת. יצאנו ממצרים, 50 יום מיציאת מצרים, עד הר סיני, עמדנו שם, וקיבלנו שם את התורה. רב סעדיה גאון אומר שבמתן תורה נהיינו לעם. בלי טריטוריה, במדבר, רבותיי. לא נכנסנו לארץ ישראל. לא היה מדינה, לא היה שלטון, לא היה מלך, לא היה סדר עם נחלות, עם שבטים, עם בתי דינים, מסודר. ואז המלך החליט שצריך לעשות פה איזשהו תקנון, איזשהו קודקס כזה, של זכויות וחובות, ומה פלילי ומה לא פלילי, ומי שלא הולך לצבא פלילי ומי שלא, לא, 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 לא ככה. בלי טריטוריה, בלי מדינה, בלי מלך, בלי כלום, במדבר. שמעתם פעם דבר כזה? כל עם נוצר עם כל התנאים האלה. טריטוריה משותפת, שפה מוסכמת שנוצרת תוך כדי החיים המשותפים, סדרי מסחר, סדרי חקלאות, סדרי מדינה, שלטון, בתי דינים, לא. במדבר, כלום. הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, בתחתית ההר, והתורה שמחברת אותם, את הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, 3,400 שנה, מהם 2,000 שנה, יותר מחצי, בלי ארץ, בלי מדינה, שום טריטוריה משותפת, שום דבר משותף. תימני, יהודי תימני, בתימן, בצנעה, הולך לבוש בגלביה, מדבר בלשון מאוד מיוחדת שהיא יהודית תימנית, אוכל ג'חנון. אסאלקיה
ובאותו זמן יהודי באוקראינה הולך לבוש עם כובע של קוזאקים שנקרא שטריימל, מדבר יידיש, אוכל גפילטה פיש עם סוכר. לבוש אחר, מקום אחר, שם מינוס 20, בצנעה פלוס 40. הכל, מה? כלום, אין קשר בכלל. כלום, שני עמים שונים. אותה תפילה של יד, היהודי האוקראיני הזה, ותפילה של ראש, ואותה תפילה של יד ותפילה של ראש שהתימני, 3,400 שנה. אותו ראש השנה, אותו יום כיפור, אותו סוכות, אותו פסח, אותו שבועות, אותו דבר, אותם הימים, אותם התאריכים, אותה קריאת שמע נצחית. שמע ישראל אלוקי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוקי, עשה שלא אפחד. עם אחד, את הכוח הזה עם ישראל ידע לדורותיו. את הכוח הזה, את היחס הזה לתורה, עם ישראל נשא בליבו, בנפשו. הסבים שלך כבודו ושלי והסבתות שלנו הלכו למות על זה. הלכו למות על זה. ראש עיר אחד בפולין שכבר התנצר הרבה שנים לפני מלחמת השנייה, התנצר. השכלה הייתה, הוא נהיה קוסמופוליטן, התנצר. כשהגרמנים נכנסו, אמרו בוינה בוינה, אצלנו רשום שאתה יהודי, אמרו מה פתאום, אני התנצרתי, אני בכלל לא יהודי, אין לי שום קשר איתם. הגרמנים היו יותר מתוחכנים מאיתנו. אמרו כן, אתה התנצרת? הם הוציאו ספר תורה מהבית כנסת, פתחו אותו, פרסו אותו על הארץ, על האדמה, הוא תדרוך על זה. הוא לא יכל. תדרוך על זה, הוא לא יכל. הרגו אותו במכות, הרגו אותו באיומים. מה הסיפור? למה זה כדאי? למה כל העניין הזה כדאי? סבל, מצב, האיסורים, והאחריות, וקבלת העול הזה של להיות אנושי, וקבלת העול הרבה הרבה יותר גדולה להיות יהודי, עול. את הנקודה הפנימית הזאת, עם ישראל ידע לגורותיו. התפקיד הזה שכתוב בתורה, הוא חיבור אלוהות לעולם. למה בורא עולם רוצה את המחבר הזה שבוחר להיות יהודי, שוב, לא עם ולא גזע, בוחר להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, כדי לגלות למי שרוצה בזה את התוכנית המופלאה הזאת של החיבור של אלוהות לחומר, לעולם, ואת התכלית של העניין הזה. עם ישראל מקודש במצוותיו, אשר קידשנו במצוותיו, כדי להיות כלי שמחבר בין האלוהות לבין העולם הזה, לטובת כל האנושות כולה, ממלכת כהנים וגוי קדוש. גוי קדוש, ציווי על כל יהודי ויהודי, להיות מקודש במצוותיו, כדי להיות כלי של החיבור הזה. תפקיד, יש דרגות בעם ישראל, ודאי, יש חקלאים, יש פועלים, יש תעשיינים, יש חיילים, יש כל, הכל, בכל, בכל, בכל.
אבל מי שבוחר בתפקיד המיוחד הזה ללמוד כל ימי חייו את התוכנית של החיבור הזה, מי שבחר בזה, זה יתקדש קודש קודשים. הוא מחוץ לכל המערכת. הוא לא חייל, הוא לא חקלאי, הוא לא פועל, הוא לא זוכה לעצמו מכוח עצמו, לא מתפרנס לבד, עם ישראל צריך לפרנס אותו. אני מצאתי פה המצאה שיגעונית, התורה אומרת את זה. הרמב״ם הקדוש. ולמה לא זכה שבט לוי בנחלה בארץ ישראל, כמו עם אחיו, כל אחיו, השבטים האחרים? מפני שהובדל לעבוד את השם, לשרתו ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הישרים לרבים, שנאמר, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. התפקיד של השבט המיוחד הזה בעם ישראל הוא לחבר את התורה לעולם, להורות משפטיך הישרים, ללמד את התוכנית של ההתחברות הזו. לפיכך, הובדלו מדרכי העולם. לא עורכים מלחמה כשאר ישראל. לא יוצאים לצבא כשאר ישראל. ולא נוחלים ולא זוכים לעצמם מכוח גופם. לא זוכים לעצמם מכוח... לא עובדים. לא עובדים. פרזיטים. אתם יודעים מה הפרזיטים האלה, איך הם חיים? איך חיה ישיב, חזון איש, הרב עובדיה? אתם יודעים איך הם חיים האנשים האלה? אין יום ואין לילה? למה הובדלו בדרכי העולם? בסדר, תלמד, תהיה גם חקלאי. תלמד, תלך גם הצבא. בסדר, מה הבעיה? קודש קודשים, הכל. אבל תחיה כמו אדם רגיל. היו ותלמידי חכמים שגם עבדו. סנדלרים, נגרים, בגמרא מסופר. כשלא הייתה שום ברירה, גם עבדו. גם הרמב"ם עצמו. היה רופא, רופא של מלך מצרים. אבל כשאחיו החזיק אותו, כשהוא קיים פה את מה שכתוב כאן, אח שלו, החזיק אותו, לא היה צומח בחיים רמב״ם, לא היה מוסר את כל חייו רק לתורה. אז התורה הזאת היא גם צינור האוויר. נשמה, אותיות נשימה, נשמת העולם כולו היא התורה. הקיום של התורה הזאת בפועל, לא כשהיא מונחת בארון הקודש בית כנסת, ואתה בינתיים תלך, תעשה מילואים ותחזור. לא כשהיא מונחת באיזשהו ספרייה, איזה פרופסור לומד אותה. היא בפועל של לימוד התורה רגע רגע, שנייה שנייה. הבפועל של הנשמה, של הנשימה של העולם כולו. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. לא אם לא בריתי שנה בשנה, לא אם לא בריתי חודש בחודש, לא שבוע בשבוע, יום ולילה לא ישבוטו. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים, ולא הייתי שם את כל הבריאה הזאת. מהי הברית הזאת? ברית התורה. ברית התורה. היום קראת אותנו ברית בהר סיני. התורה הזאת עוד תמוש, ואני זאת בריתי אותם אמר השם. רוחי אשר עליך. ודברי ששמתי בפיך, לא ימושו מפיך
מפי זרעך ומפי זרע זרעך עד עולם. זה הבטחת השם. ותורה לומר שם מפי עם ישראל כל הדורות. אין דור שלא תמצאו בו חכמי ישראל, אדירי התורה, אדירי השכל האנושי, שמקיימים ומעבירים את התורה הזאת מדור לדור, 3,400 שנה, מדור לדור, מרגע לרגע. תינוקות של בית רבם גדלים בתוך הישיבות הקטנות, גדלים בתוך הישיבות הגדולות, גדלים מהם גדולי ישראל, חכמי ישראל, מנהיגי עם ישראל. ממשיך הרמב״ם הקדוש ואומר, ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, יהודי מבטן, גר שנתגייר, בעלי תשובה, ליטאים, כל איש מבאי העולם, אשר נדבה רוחו אותו, נדיבות רוח צריך כאן, הוא מוסר את חייו, הוא נודב את כל חייו, נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו, הבין את הסיפור, מה כאן הסיפור של החיבור הזה של אלוהות לעולם, לחומר? מה התכלית של כל הבריאה הזאת? מה התכלית של כל הסבל והיסורים שכדאי לחפר ולשלם כדי לזכות בדין? לא מתנה לחתולה. לא היינו יכולים להידבק בהשם עצמו אם היינו מקבלים ולא נותנים. כל היסורים, כל הפרעות, כל הפוגרומים, כל האינקוויזיציות, הכל שנזכה בדין. שילמנו ביוקר על התפקיד הזה. שילמנו ביוקר. תורה ציווה למשה, מורשה קהילת יעקב. זה התורה שאנחנו עוסקים אלפי שנה. לא זזים ממנה. יש לך את אותה נקודה פנימית של יהודי. אל תקרא למי שעושה את הנשימה הזאת. מי שמקיים את הנשמה הזאת, את הנשימה הזאת, את החיבור יום יום, לילה לילה, רגע רגע, שנייה שנייה, בין אלוהות לבין העולם. זה החיבור שיקרא תורת ישראל. אל תקרא לו פלילי. זה על זה יצא הפגנה. באנו לקרוא קריאה בעין ולקרוא קריאה באלף, שמה ישראל. למחות על חילול השם. לכן בעולם שמדינה, שקראת מדינת היהודים, מדינת ישראל, תגדיר את מי שקידש את עצמו קודש קודשים לתורת ישראל, יקרא פלילי. זה לא יכול להיות. זה חילול השם. על זה באנו להפגין. שום עניין אחר. נסיים בשני גדולי האומה היהודית בישראל החדשה המתחדשת. המשורר הלאומי ונשיא מדינת ישראל, שזר. מה אומר שזר על 200 שקל בקטן? תראו מה אומר, זכורית מגדלת, מה אומר על החזקת תורה שכל ידי חייב בה. כל עיר שאין בה מלמד תינוקות, אין דינה כדין עיר, ואף בחשקת מזוריה ובכל קהילותיה ידע להטיל על כל קהילה להכניס לקרבה מלמדי תינוקות על חשבון כל יושביה, עשיר ורש, בין עקר ובין מרובי ילדים, רווק ולא רווק, כולם יחד צריכים לשאת בעול לימוד תורה. המשורר הלאומי שלנו זה ביאליק. אומר ביאליק, אחרי שעזב את התורה, אחרי שעזב את ישיבת וולוז'ין, הם הישיבות, אחרי שנהיה חילוני בר מינן, ואני חושב אחרי שראה את הרדידות האיומה של עם ישראל בארצו המתחדשת, פלמח, מכנסיים קצרים, סנדלים, מקל כפפ, הכל יופי, אבל מה עם הרוח, מה עם הנשמה? ביאליק הרגיש את זה. הוא הבין את מה הוא עזב. אז הוא אומר,
אם יש את נפשך לדעת את המעיין ממנו שבו אחיך המומתים בימי הרעה, עוז כזה, תעצומות נפש, צאת שמחים לקראת מוות, לפשוט את הצוואר אל כל מאכלת מרותה, אל כל קרדום נטוי, לעלות על המוקד, לקפוץ אל המדורה, ובאחד למות מות קדושים. הוי אח, נענה, אם לא תדע לך כל אלה, את מה? את המקור, את החיים, את רוח עמך הטהורה, את הכוח לקחת לצאת לקראת מוות. אל בית המדרש סור, הישן והנושן. עכשיו תשמע, הוא אומר עלינו, אז יגדך לבך, אם יש לך את הלב הזה של יהודי. אם אתה לא העזת להרים יד ולהצביע שמוסר את נפשו על הנשמה הזאת, הנשמה הזאת הוא פלילי. הגזרה הזאת, שעשות מי שלומד תורה, מוסר את חיים שלו לתורה, הוא פלילי, יחדה את כל עם ישראל. תראו את ההפגנה. כולם, חבדניקים, ליטאים, חסידים, ספרדים, אשכנזים, כולם, מזרוחניקים, כולם, עד כאן. למה? הם לא איבדו את הזיק הזה בלב. שמה הזיק הזה אומר? זה ביאליק אומר. ומי יודע, אם לא נחלי דמעותיהם, העבירונו ויביאונו עד הלום. ובתפילתם, בתפילתם, תפילת 18, ובתפילתם, מאת אדוני, שאלונו, ובמותם ציוו לנו את החיים, החיים עד העולם. לא החיים פה 100 שנה עם מנגל, עד העולם. שקט, וכשהלב שותק, הנשמה זוהה.